שאני נמצא בנפרדות, ואני נמצא בדילמה מסוימת, אני צריך להחליט לכאן או לכאן. עוזר לי שאני הולך לכיוון הכל אחד, לא עוזר לי. ומה זה עוזר לך? אוקיי. שזה לא משנה. אבל זה לא עוזר לך לקבל החלטה. יפה. נכון. זאת האמת. וזה גם תוקע אותי. מצד אחד נצא להשתחרר, כאילו יש לי א' או ב', חייב להחליט, חייב להחליט. לא יודע מה להחליט. בוא נדבר על משהו, בוא נסביר את זה, אתה רצית משהו מעניין, בוא נתן לך תשובה שיהיה מעניין, בסדר? תסתכלו, בחיים, בן אדם צריך לקבל החלטה, והוא לא יודע מה, לא יודע להחליט, אומר רגע, זה או זה, זה או זה, זה או זה. עכשיו, ברמה הלוגית, אין תשובה אמיתית לשאלה זה או זה. נכון, כי תמיד יש סיבות גם לזה וגם לזה. עכשיו, נגיד דוגמה, מה עדיף, לחיות יום אחד או לחיות 80 שנה? אתה יכול למצוא 1,000 טיעונים 80 שנה, 1,000 טיעונים יום אחד. ובסוף אתה חי באמצע, אוקיי? עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שכשלך יש התלבטות, תן דוגמה להתלבטות. נגיד, להתחיל לעבוד או לא להתחיל לעבוד. בוא ניתן לך משהו יותר. לא, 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 אני רוצה ממנו, רגע, ממנו, תן, תן דוגמה. עבודה מסוימת, תקבל אותה או לא. דוגמה, מציעים לך עבודה, אתה אומר לעבוד או לא לעבוד. עכשיו, יש לך שיקולים פה, עכשיו, לא משנה מה תעשה, תמיד יהיה לך בראש, אבל אולי אם הייתי עושה אחרת, אולי ככה, אולי ככה, וגם אם היה לך את כל המידע האפשרי, נגיד שלא היה לך אולי, היית יודע הכל, היית עכשיו יכול לדעת את דעות, הכל. היית אלוהים, גם היית אלוהים, בסדר? אתה אלוהים, אתה אומר, אני רוצה שיהיה פה עץ, יש פה עץ. תמיד היית אומר, אבל למה עץ? למה לא סוס? תבין? תמיד היה לך משהו אחר. עכשיו, עכשיו הקטע הוא, שאיך שהסברנו, יש שתיים, יש נפרדות ויש אחדות. עכשיו, בנפרדות, לעולם אין תשובה ותמיד יש שאלה. דוגמה, מי ברא, מה הסיבה הראשונה? אין לזה תשובה, למה? כי תמיד מה הסיבה? מה הסיבה? בסדר? אבל מצד שני אין שאלה, כי אם אין הבדל מסיבה לתוצאה אז אין שאלה, נכון? עכשיו יש לנו שתי פרספקטיבות, הפרספקטיבה של הנפרדות, לעולם אתה לא תוכל להגיע לשובר שוויון. כי זה, אתה מצפה, אתה רוצה להגיע באופן מוחלט להחלטה שזה יותר טוב מזה, נכון? אבל אין אפשרות להחליט שזה יותר טוב מזה, למה? כי זה בחד. אתה עכשיו נמצא בתוך חנות בגדים, מה שסברנו פעם. יש לך כל המדף, אתה זוכר את הרואים הבגדים? אותו חולצה, חולצה צהובה על כל המדפים. עכשיו אתה מתלבט, איזה חולצה אני אקח? את זה או את זה, את זה או את זה, ואתה לא מצליח להחליט. עכשיו, למה אתה לא מצליח להגיע לשום מסקנה מה יותר טוב? כי באמת הם לא יותר טובים, זה אחד. אתה לוקח דבר שבמהותו הוא אחד, ואתה אומר, למה קשה לי להגיע למסקנה שזה יותר טוב מזה? כי זה לא יותר טוב מזה. אתה מבין? עכשיו, אלא מה? עכשיו, אלא מה? עכשיו, ביום יום, לפעמים נראה לך שאתה אומר, זה יותר טוב מזה, ואז אתה הולך עם זה, אתה אומר, אבל למה לא הלכתי לשם? עכשיו, אם אתה יודע שזה אחד, אז אתה חווה אחרת, אז קודם כל אין לך בעיה מה להחליט, כי שניהם טובים לך, באותו מידה. אבל אז אתה שמח מכך שאתה לא יודע מה להחליט. תתרכז. היום, נגיד שיש לך התלבטות, לעבוד פה או לעבוד פה, דוגמה, אוקיי? יש לך התלבטות לגור פה או לגור פה, לעשות ככה, לישון, לישון. בין מי למי? יש לך התלבטות, מבחינתי, מבחינתי אתה נמצא בטלוויזיה. מה הכוונה שלי? בתור אחר, יש לך התלבטות. עכשיו, מה, אין הוא מתלבט, עם השכל של הרגש, כי הרגש אומר... לא משנה, לא משנה, כל התלבטות. לא, אולי זה יותר, נכון? כל התלבטות, לא משנה. מבחינתי יש לך התלבטות לראות ערוץ 2 או ערוץ 10. בסדר, כל התלבטות. עכשיו... עצמו. עצמו, כן, עם עצמו. בשכל, לא משנה, בין הרגש בשכל, כל התלבטות, כל התלבטות. עכשיו, אם אתה לא יודע שהכל אחד, אתה סובל בצורה רצינית ביותר. כאילו, כי מתעללים לך, אתה לא יכול להגיע לשקט בראש. אתה רוצה ככה, אולי ככה. אתה רוצה ככה, אולי ככה. אתה עושה ככה, אבל למה לא עשיתי ככה? אתה עושה ככה, למה עשיתי ככה? אין, אתה נטרף. כאילו, זה מטריף אותך. אתה לא, אין אפשרות. רגע, רגע, שנייה. כשאתה יודע שזה אותו דבר, אם אתה באמת חווה שזה אותו דבר, אז קודם כל נרגעת. קודם כל נרגעת. אבל מה להחליט? רגע, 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 תעצור. זה בעיה יותר גדול, לא משנה לך. מה? אתה יודע לזה. אתה יודע מה להחליט? להחליט שתקשיב למה שאני מסביר עכשיו. השאלה, מה להחליט, אתה אומר, גם אחרי שהבנתי שזה אחד, אני לא יודע מה להחליט. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. כשאתה מבין שזה אחד, השאלה, קודם כל, יש את ההרצאה שכתבנו איך לקבל החלטות שהכל טוב, יש גם על זה הרצאה.
אבל תסתכל, אם אתה באמת היית מבין שזה אחד, לא היית שואל איך להחליט, לפי מה להחליט. גם מי אמר בכלל שאתה יכול להחליט? אולי בסוף מישהו מחליט עבורך מה אתה עושה. תבין, אתה בטוח שאתה מחליט, אתה רק אומר, לפי מה אני אחליט, ומי מה שאתה מחליט. תסתכל, אם עכשיו יש לך שקל ושקל, אתה לא יודע במה לשלם, ואני אומר לך זה אחד, ואתה אומר לי, אבל לפי מה אני אחליט? אבל לפי מה אני אחליט? אם אתה אומר לפי מה אני אחליט, זה אומר שלא הבנת שזה אותו שקל. אתה מסכים איתי? לא יכול להיות שהבנת שזה אותו דבר, ואתה אומר, לפי מה אני אחליט? כאילו, יכול להיות שאתה תשאל את זה, אבל אתה באמת מציג לך שאתה לא יודע לפי מה להחליט. אתה מבין? כאילו, לפי מה להחליט? לפי מה שבא לך עכשיו. נגיד שיש לך בצלחת אוכל, נגיד יש פה מלון. איך אתה מחליט מאיפה לאכול? מה שאתה רוצה, נגיד שיש לך תפוח ותפוז, איך אתה מחליט מה לאכול? לפי מה שאתה מרגיש, כאילו, אין בזה... אתה מצפה להגיע למוחלט. אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח שזה יותר טוב מזה. ואת זה לא תקבל. כי הם שווים. עכשיו, אם אתה אומר, אני יחליט רק כשאני אגיע למסקנה שזה יותר טוב מזה, אז אתה לעולם לא תחליט. ואתה תמיד תרגיש שחסר לך. אבל אם אתה מבין את כללי המשחק, שמצד אחד זה שווה, ומצד שני זה כאילו לא שווה, אז בתוך הכאילו לא שווה, תחליט לפי מה שבא לך, זה לא משנה לפי מה תחליט. אתה יותר מדי לחוץ לפי מה להחליט, כאילו כל החיים שלך תלויים בזה. אבל זה לא נכון. תבין? זה סתם שאני אחליט לפי מה שבא לי, זה בסוף כן שיקול של טוב או רע. כן, אבל זה לא משנה, אבל אתה לא חייב שהוא בטוח יהיה טוב מוחלט. אתה קם בבוקר, יש לך 100 אופציות לעשות. אתה אומר, איזה אופציה תעשה לי הכי טוב, נכון? אין תשובה לשאלה הזאת, כי שום אופציה לא תעשה לך יותר טוב מאופציה אחרת. עכשיו, אם אתה לא מבין את מה שאני אומר עכשיו, אם אתה לא מבין, אתה אומר, לא, אני רוצה לדעת איזה אופציה תעשה לי יותר טוב, אתה לעולם לא תצא מזה. יש לי פה לך. יש לי פה לשאול שאלה, הוא יחליט, לא רק בראש, יחליט גם עם הלב, זאת אומרת, החלטה מלאה, גם הוא מחליט בראש. זה לא משנה מה הוא יחליט. וגם הוא זה, אז הוא שלם עם, אין לו את זה. החלטתי שככה, אפילו שזה לא טוב, ואני רוצה את זה. בסדר, אבל בלב, אתה לא מסוגל להיות שלם עם משהו שהוא לא שלם. הרי במה ההתלבטות שלו? במי למי? לא, אבל יש לו התלבטות, כי בשכל הוא מבין שבכל דבר יש חיסרון. יפה. אין לזה פתרון, בכל דבר יש חיסרון. אבל אם הוא משתף את השכל של הרגש, ברגשית גם הוא מסכים עם הדבר, אז זה לא בעיה. רגע, תעצור, מה אכפת לך? תעצור, אני מסביר לו איך להגיע לזה. אוקיי. איך להגיע לזה? איך אתה יכול להגיע לזה? הנה, יכולנו ליצור קונפליקט, יכולנו ליצור הזה. אני רוצה לדוגמה לזה? כן, תן דוגמה. אני רוצה לקחת לדוגמה. רגע, שנייה. איך אנחנו מגיעים לזה? על ידי שאתה מבין שזה אחד. עכשיו אתה תגיד, אתה הבנת? אתה השלמה, אתה הבנת את ההשלמה של מה שהוא אמר? כן. בשכל זה לא מסתדר לך, אבל אם אתה בשכל מבין שזה אחד, אז רגשית אתה חווה שזה אחד. ועכשיו בתור משחק, זה כמו נגיד שאתה משחק שחמט נגד עצמך. מי ינצח? מי שתרצה שינצח. אין בזה, אתה חייב לצמצם את עצמך כדי שיהיה מעניין. אם תגיד לו, אני אעשה רק את המהלך המוחלט, אתה לא תעשה שום מהלך. אתה אומר לו, בוא נעשה, בוא נעשה פה מה שיוצא לי ראשון. בוא נחשוב שלוש דקות. אתה מפסיד מבחינתך במציאה. כן, עכשיו רגע, אני רוצה לתת לו דוגמה. נגיד שאתה בשחמט. עכשיו אם אתה תגיד, עכשיו איך זה עובד במשחקי שחמט? שאתה אומר, אני לא עושה את המהלך עד שאני לא חושב 10 מהלכים על מה שהשני עושה. זה באידיאל. אין סוף מהלך עכשיו. אבל אם אתה משחק נגד עצמך, בעיקרון, אתה לא תעשה שום מהלך. כי כל מהלך שאתה עושה, תגיד רגע שאתה הופכי, לא תעשה שום מהלך, לא יהיה משחק. אז איך אתה יכול לשחק שחמט נגד עצמך? שאתה אומר, אני עכשיו אחשוב דקה, ובשחורים אני אחשוב 3 דקות, ובלבנים אני אקראי אחשוב 2 דקות. ואז זה יוצא מעניין, כי פה הקדשת דקה. כאילו, ואז זה יוצא מעניין. אבל אם אתה תגיד, אני 100% נותן מעצמי לכל אחד מהצדדים, לא יהיה משחק. אולי בכלל שום משחק. תעשה מראש טקו וזהו. תבין? מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שגם בחיים אתה צריך צמצום. אתה כאילו אומר, אני לא אחשוב עכשיו יותר מדי, כי אם אני אחשוב יותר מדי, אז הם תמיד יהיו אצלי בהשתוות. זה כמו שאלוהים, היה באחד, צמצם את עצמו כדי שהוא יוכל לפעול כך או אחרת, נכון? אבל אם אתה אומר, אני חייב עכשיו להגיע למסקנה מוחלטת, את מה יותר טוב ומה, אתה תהיה באחד. ועכשיו אתה צריך צמצום, כאילו בוא נזרום. אתה אומר, לא, אבל לא יכול לזרום. כי אולי זה לא טוב, אבל זה כאילו הבנת נכון. אז אם איך נכון, זה לא טוב, גם השני לא טוב, אבל תבין שזה אחד, ואז נזרום. עכשיו, מה אתה רצית להגיד? אני קודם כל, שפתרת לי איזה בעיה. כל מה שאני אומר, זה תמיד פותר עוד בעיה. כן. עכשיו, באמת, אתה הבנתי למה היא לא פה ולא פה, ואינה, בעצם. עכשיו, שנייה. מה שאגב, אמרת שבסופו של דבר, גם
מסכים איתך שאין כאילו בחירה, זה לא משנה או את זה או את זה, אם יש כאילו קונפליקט. אוקיי. נכון? עכשיו בוא נגיד, אני רוצה, יש לי, בוא נגיד, יש לי, נגיד, יש לי מבחר, יש אדם, יש לי מבחר של שלושה בנות זוג. בסדר? ויש כאילו... אני אסביר לך את זה, בוא נגיד יש אחת... יתרונות וחסרונות לכל אחד. כן, בוא נגיד יש אחת, סתם דוגמה, בעיניי אני לא אלך איתה אף פעם. נכון? ויש בעיניי מישהי שהיא לא מושלמת כביכול. גם על אף פעם, אז זה יכול להיות שמה, קורה משהו איתה. לא, לא, לא. בוא נגיד שהיא לא משנה. כרגע אתה לא רוצה. כרגע. ויש מישהי אחרת שהיא לא האידיאל שלי, אבל היא קצת יותר טוב מזה, כביכול. אין טוב לבד. ויש איזה מישהי ש... בסדר. אז כמה שאני בא, זה לא אותו דבר בשבילי. באחדות, אם אני הולך אחורה, זה לא משנה, אבל אני הולך איתה. כי אני מגיש רע. בסדר, בסדר. אבל כרגע, כרגע, פה, כרגע, בנפרדות שלי, אני ארגיש רע. אוקיי. אני לא רוצה... אם אתה לא תאכל, למרות שזה אחד, אם אתה לא תאכל, תהיה רעב וזה יהיה רע, נכון? נכון, אז אתה שואל את זה כשאלה? לא, אז כשאתה אומר, אני יכול לבחור כל דבר, נכון? זה לא משנה אם אני תאכל את זה או פחות. תקשיב, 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 תקשיב. אז באיזשהו מקום גם יש, כאילו... תקשיב, תקשיב, תקשיב. נגיד שעכשיו אני רעב. אם אני אחליט החלטה, אני לא עושה שום פעולה עד שאני לא מבין למה אני עושה אותה. אני לא אוכל בסוף. למה? כי אני אגיע להשתוות, כי אתה אומר, אני רוצה לאכול. לא, ואני הלכתי קדימה. רגע, שנייה, נגיד שאתה רוצה לאכול. זה לא משנה, אני אכלתי ונפטרתי. עם בחורה, אם אני אלך איתה, סתם דוגמא, נגיד, מתחתן איתה, אני אשאר איתה. תקשיב, תקשיב, שנייה. אני אתגרר, שם זה. אני מסביר לך משהו. אני מסביר לך משהו. אני מסביר לך משהו, נגיד שאתה רעב ואתה מחליט החלטה עקרונית שאתה לא עושה שום פעולה עד שלא תבין למה אתה עושה אותה. אתה לא תבין אף פעם שום דבר, תמות. רגע, שנייה, כי אתה תגיד, רגע, עכשיו אתה רוצה לאכול, אתה אומר, אני רעב ואני רוצה לאכול, ואז קופצת לך מחשבה, אבל למה לאכול? רק אני לא רוצה, אני רוצה לחיות, ולמה לחיות? אני לא רוצה למות. ומי אמר שיותר טוב לחיות או למות? אז תיכנס ללופ הזה, ובסוף לא תמצא תשובה. עכשיו, אז מה יקרה? אתה לא תאכל. אתה לא תעשה שום פעולה, אתה לא תגור, אתה לא תעשה שום דבר. לכן, רגע, לכן... יש פעולה אוטומטית. לא, אין אוטומטי, אין אוטומטי, זה לא אוטומטי. אתה פשוט לא חושב על זה מספיק. אם תחשוב מספיק, אתה לא תאכל. עכשיו, שנייה. מה שקורה כדי לאכול, אתה צריך לצמצם את עצמך. יש שם שבטו מירב, בטוק. כן, כן, כן. יש גם כמה סופים שעושים את זה. אתה צריך, נכון, נכון? כן. עכשיו, שנייה. מה שאני טוען, שכדי לאכול, אתה צריך לצמצם את עצמך. מה זאת אומרת לצמצם את עצמך? להגיד, יש טוב ורע, ועכשיו אני אוכל. זה כמו אלוהים שהוא היה באחדות, והוא צמצם את עצמו, אמר, פה יהיה כיסא, פה יהיה שולחן, לכאורה, למה פה יש כיסא, פה שולחן? אני יכול להגיד הפוך. אבל אם הוא היה נכנס ללופ הזה של ההפוך, הוא לא היה פה לא כיסא ולא שולחן. תבין? לא היה לך שום דבר, הוא בכלל לא עשה שום דבר. הוא אומר, למה נעשה מקום וזמן? אולי נעשה זמן ומקום, אולי נעשה... לא היה יוצא מזה, אתה מבין? אמר, זמן ומקום, יאללה, זמן ומקום, סע. כמה? עשה. לא, אבל לפי מה החליט? זה אותו שאלה. לא, אין בזה הכי טוב. אין בזה, לא, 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 לא. התשובה לשאלה הזאת זה מי ברת הרצון של אלוהים. זה בעצם, אם תבין איך נוצר הרצון, אז תבין למה הוא החליט שפה יש כיסא פה.